מה חשבתם? מה חשבתם לעצמכם ש... שלא יהיה? שהמשחק הזה לא יהיה? אז הוא כן? בואו ניכנס ונראה מה זה הדבר המטורף. בואו נתחיל. המשחק הזה הוא מאוד מאוד מטורף. מי שמכיר אותו ומי ששמע עליו, זאת בחורה שמספר את הסיפור שלה, איך היא הגיעה לאיזה ארץ מהגיהנום. הנה, כמו שאתם רואים אותה, הנה זאתי. זאתי. שוחה באיזשהו נער, על בול עץ. תשמעו מה היא אומרת. תשמעו מה הכלבה הזאת אומרת. הופ, הנה היא, קלטה אותי. מה נשמע? מה קורה איתך? מסתכלת עליי. זהו מסע לאפלה. לא יהיה סיפור אחרי זה. למה היא עושה את זה? כולם מסתכלים. אז זה הסרטון ההתחלתי של המשחק. בוא נראה. הסיפור פה הוא די מעניין, והעלילה היא מאוד מאוד אטרקטיבית. זה בסגנון של... שלא יודע מה. תסתכלו מעל הראש, יש גופות בסגנון של Outlast. מקווה שזה לא משחק מפחיד. מאוד מקווה. אז היא הגיעה למקום שקוראים לו גיהנום. תחזרי, לא בטוח פה. לכי אחורה. הנה, יש גבר גם במשחק. בינתיים הסרטון די מסקרן לראות מה הולך לקפוץ עכשיו, מה הולך להיות עכשיו. אז יש גופות שיבדו אותם על בולי עץ. לא יודע אם הם חיים או לא, אבל הגופות האלה סתם שופדות שם. לא עושות כלום בינתיים. מקווה מאוד שזה משחק טוב. מה קורה? לאיפה הוא רוצה להגיע? כבר חצי שעה עם הסירה הזאת. אז נראה לי שהיא צריכה להגיע למנהרה הזאת. אני חושב שזה... שם זה מתחיל. שם מתחיל המשחק. מה זה המקום הדפוק הזה? יאללה, זה נראה כמו גיהנום. שבונה, אנשים פה השתגעו, תלו את כולם על העבודה מאוד מאוד טורפת עשו פה, אני רואה. כולם תלויים פה בשרשראות. על ההר. מה זה? מרגישים אותך. הם חשים אותך. הם מסתכלים עלייך. לא יודע אם זה אנשים, אבל נראה כמו אנשים, אבל הפרצופים שניים הם... נראה לי איזה מפלצות או משהו. נו יאללה, את מגיעה לחוף? משהו? מה קורה? הנה סוף סוף. זהו, יאללה, תעצרי. זהו, הגעת. נראית כמו פוקאונטס, מי שמכיר. טוב, אני יכול לשחק או שסרטון? על מה היא מסתכלת? מה היא משאירה מאחורה? אני יודע מה היא חושבת. אני שומעת את הלחושים שלה. זה לא מאוחר להגיע לסירה ולנסוע על חזרה. אף אחד לא ידע שהיא הייתה פה. מסתכלת עליי.
There's no going back. הופה, זהו. You can't do it. Then what pushes away a world that conspired to cause so much suffering? עשתה את המעשה הנכון. There's nothing to go back to, and worse to look forward to. עשית המעשה הנכון. Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story. אוקיי, אז עכשיו אני יכול לשחק. You have to take a closer look to see. Why isn't she focusing? She needs to focus now. She needs to use her eyes. Do not forget my story, Senua. זה מה שאני צריך לעשות? Because your darkness comes from hell. Do not forget my story, Senua. מה שאתה גיד? Because your darkness comes from hell. נראה משהו פגז. And your fate lies there. They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate. But gods and living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the Eastern Sea. ماشي نشك ماشو. فاهم. ميبا. ميبا. מה קורה? אתה רואה איזה בלגן, מה זה? מה קורה? The darkness is coming. האפלה באה, בסדר. אין בעיה. כן. כן, האפלה. יכול לקחת את הלפיד? בואנה, מה קורה? זה בלבלות. באמת זה נראה כמו גנו. יכול לרוץ גם? פולס, אני לא יכול. זהו, אפל אלפה? לא הפעם. בסדר? או, מה זה המקום הזה? פשיט! הנה, זה הסוס הטרויאני מ... אתם יודעים איפה. What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. כל זה צריך ללכת. Place they call Helheim. כל זה אנחנו צריכים ללכת. מה זה הדבר הזה? קוקוס? או ראש של מישהו? נראה כמו ראש. איפה אתה? נראה לי זה ראש של איזה מפלצת. שומעת אותך. There's no doubt about it. The source of the darkness is in Helheim. And the goddess Hela holds his soul there. Her dear beloved. מה קורה? מה קורה? לא מבין כלום. טוב, אז אני צריך לרדת למטה. וצריך להגיע לאנשהו. למה היא עושה את זה? למה היא עושה את זה? למה היא לא חוזרת בחזרה? רוצה להציל, אוקיי. רוצה להציל מישהו. נראה לי הראש שיש לה מאחורה, זה הבן אדם שהיא צריכה להציל. הנה הגשר לאוהיו. שכחתי את השם שלו. היא גם שכחת. גם אני שכחתי. גם אתם שכחתם. רק המתים יכולים לעבור אותו. That part wasn't so easy to forget. טוב, אז זה נראה לי לא צריך ללכת לגשר, צריך לעלות. הנה, כל זה. Let's see, shall we? יאללה, בוא נראה. נראה לי כמו טום בריידר. כמו טום בריידר. מה זה הדבר הזה? The Northmen speak of nine worlds. The world of men. יאללה, שיזם בשכל קצת, למה לא? מה? Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind and sea dwell in Vanaheim. אפשר לעלות גם לסולמות פה. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. בוא נגרפיקה פה ברמה. The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim. יותר טוב מזה נראה לי לא יכול להיות. גרפיקה חדשה משוכללת שהחבר'ה עשו. ונראית מדהים. Only the dead dwell in Helheim. Are you scared? And that is where you must travel. אם
מפחדת, היא אמורה לפחד. או שהיא לא אמורה לפחד. תסתובבי? נו, מה יש? היא הולכת... מי זה? מי זה לוחש לה שם כל הזמן? למה היא עשתה את זה? היא צריכה לחזור. היא צריכה לחזור בחזרה? יש לי איזה נשק, משהו שאני יכול לכסח אנשים, מפלצות? או, הנה. מה זה? איך פותחים את השער הדפוק הזה? הופה, זה נראה לי שער מהגיהנום עם כל המספרים האלה, למה? כמו בדום. מי שזוכר? בדום יש גם שערים כאלה. כל הכתוביות. איזה הדבעה זה? Find I live longer that way. מי זה? איזה חליפה, נראה כמו אינדיאני? נראה כמו אינדיאני? טוב, זה אתה? For my tales of the Northmen, they call me Druth. Druth, okay, הוא איש הצפון. Liar. שקרן. An old fool. טיפש. טיפש, זה כן. Druth is my truth. מה זה מאחוריה? It's good to see you again. טוב לראות אותך שוב. You kept your vow. Guide you. אני הובלתי אותך לפה. This life and the next. I will tell you my stories. אני אגיד לך. את הסיפור שלי, אם אני אלך איתך, אם אני אלך איתך, ספר לי את הסיפור עוד פעם, חבר ותיק. תפתח את השער המזוין הזה כבר, יאללה. אני רואה. צריך למצוא את האות? מה? צריך להתקרב נראה לי. הנה. נו. מה הוא רוצה? הנה האות המזוינת הזאת, מה הייתה? הם. לא צריך להתרחק? זה יותר מדי ברעש, אוקיי. נו, הנה האוטו מזוינת הזאת, מה? מה זה כל האותיות? הנה. Look towards the gate. הלא, תאמין לי. עכשיו אני יכול לפתוח את השער הדפוק הזה? הנה. מי חשב על זה? באמא שלך מי חשב על זה? The gate is open. Go through the gate. Go through it. It's dangerous. It worked. פתחתי את השער הדפוק הזה. עכשיו אני יכול להמשיך. Six years enslaved in hell. בדרכי. But I watched the Northmen. Learned their ways. I know you did. You listen? When everyone else laughed. Kshiva Yabula. People paid a heavy price. Carry my stories with you. And together we will make the Northmen feel our fury. Lamo azbani, aval lo... Lo mvin lama abachor azbani. Another voice joins us. She wants to try to make them go away. Pretend they weren't real. Okay, הגעתי לגשר. But we are always here. בוא הייתי בחוף למטה. I guess it's the same time. כמה הלכתי אחי? רק שלא תזדהן למטה. You could stand on the edge. רק שלא תזדהן למטה. Pretend it's going to be okay. לא, מה איך נופלת? But you know that death is near. Waiting for you to take that little slip. יפה, באמת משחק נראה טוב. הנה עוד ציון מוח.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki. Dr. Loki. The gods feared her bloodline, bad on her mother's side, and much worse on her father's. So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead. Oh, איזה קפיצות. To Hela, your Dillion was sacrificed. בוא נעום זם במוח. לא שומעים אותו כבר, זהו. חפרת, אחי. או, בסדר. הגעתי לאיזשהו מקדש. The gate to Helheim divides the living from the dead. Is that the face of Hela herself? זה הדלת של האזור המתים. אם היא פותחת את זה... זהו. אין דרך הזה. Whatever horrors lie behind that door. יאללה, תחפי, תחפי. She must find him. תחפי, נו. שש. שש, מישהו בא. מישהו פה. מי פה? הנה, האפלה הבאה. האפלה הבאה. איפה הגעת? אתה. מי זה אתה? אתה לקחת אותו ממני. אני מדברת אליי או... אתה לא לקחת אותו. אני מתחננת אליך. שחרר אותו. I'll give you what you want. אני אתן לך מה שאתה רוצה. I won't resist anymore. אני לא רוצה נקמה יותר. לא יודע מה זה רזיסט. רק תחזיר אותו. אל תגיבי. הוא קילל אותו. שרפת את היד. איזה שקט נהיה פתאום. או שהיא מתה. לא, הנה מישהו מצא, זה היה צריך לקרות. אז אותי? A vision. חיזיון. Of what's to come. מה שהולך לקרות. Poor Senua. The darkness does not bargain. אז זה היה כל חיזיון, היא לא מתה. It is rot. And now okay, it has taken hold. It will spread towards her head, the seed of the soul, until there is nothing left of her. All
All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time. תפתחי את הדלת, יאללה. אז זה ההתחלה של המשחק, אחי. נראה מאוד, מאוד קטלני, מאוד קטלני. השאלה עכשיו אם היא פותחת את הדלת המזוינת הזאת או לא. The hardest battles are fought in the mind. ומי זה הראש הזה? שמסתובב איתה כל היום. That is what Dillian taught her. With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul. But for now at least she still has control of her mind. שולטת על המחשבות שלה בינתיים. And she will fulfill her vow. בסדר, שתשלוט על המחשבות שלה. מה שחשוב שלא תמות לי פה באמצע החיים. יאללה, נו, את יוצאת לדרך? Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valraba. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead. הבנתם? הבנתם? אז יש את אלת האשליות ואלת האור, ואלת האש. נראה לי זאת היא אלת האשליות. בוא נלך לזה. She's going to die. הולכת למות. Which one will she challenge first? Surt, a fire giant has answered. He comes from a land older than mankind. And the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground. בוא נלך לאלת האש, יאללה. Find him, Senua. בוא נראה. בוא נראה מה הוא רוצה מהחיים שלנו. She found the wretched old fool on her way back from the wilds. An outcast. אלת האש, אחי. אלת האש. נראה לי הולך להיות משהו בסחרי. אני מאמין שזה אלת האש, שלא האשליות. אוקיי, הגיע לאיזשהו עולם. ומה אני צריך לעשות פה? לחפש את עצמי? צריך לחפש את האלה הזאת, נראה לי. איפה האבולה הזאת עכשיו? יש. אז בואו נצטרך להיכנס. שלמעלה לעלות. מה זה המקום המקולל הזה, רבי? אפשר לעלות פה? יאללה, בואו נעלה. מקווה שאני הולך בכיוון הנכון. צריך לי עכשיו. למה אני צריכה להתרכז? לעשות פה משהו. זה הרימה של אנשים. וואלה, סתם עליתי לב. הרב פגע. צריך ללכת לדלת הזאת. אמא שלך, מה קרה? איך אני עושה חיפוי? אני עושה הגנה. קרא אותו, קרא אותו. לא, באמא שלך. זה היה צריך לקרות, זה היה צריך לקרות. לא. יאללה אחי, בוא נעשה עוד פעם. יאללה, גבי.
לתת להם ישר. ישר צריך לתת אותו. It's nearly over. Finish it. She will die. Stop. No, תחתיקי. Kumi, Kumi! It's not over! It's not over! You can do it! How can I say Agana? Opa, there's a target! Sibo! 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 Oh, you're a kalba! Quickly, get up! No, how come him? She's injured. She's not gonna make it. לא תסליח. אוי, חלשה. He's gone. Yes, sir. Yes, sir. בוא. Sheep will die. You will die. Who? No. תמות! תמות באמא שלך! תמות באמא שלך! באמא שלך! Take him down! Take him down! לא יודע איך עושים מגנה פה. צריך למצוא את האותיות האלה. burning human flesh. רבה, כיף אני מוצא את האותיות הדפוקות האלה עכשיו. הנה, H. עכשיו האות הדפוקה הזו. הנה, זה פה איפה שם. הנה, איווה. עכשיו אני יכול לפתוח את הדלת. The path to Helheim is sealed to the living, but you already walk amongst the dead. Look towards the gate, and you will see that it has opened. תפתחי. מה? מה הוא רוצה? למה לא נפתח השער? סחטו. לא מבין למה לא נפתח. מה אני צריך לעשות? פספסתי את הזיהוי המוח שלו. מה עם זה? אפשר להיכנס? Valravn, ancestor of the seers and master of ravens. He hunts his prey with his powers of illusion and feasts on their remains. What? איפה הגעתי? Follow the path to Valravn and defeat him in battle to earn his mark. The gate to Helheim cannot be opened without it. בוא נעשה את הדבר הזה, למה? אני לא יודע איך לפתוח את הדלת שם. זיינתי את כולם. והדלת לא נפתחה. וצריך לעשות עוד משהו. לא שמעתי מה החמור הזה פשוט אמר. מה זה הדבר הזה פה? Ymir was a frost giant, a being of darkness, and all his sons and grandsons were dark after him. Of his daughters and granddaughters, some were monstrous but others. מגבולי מוח חופשי יש פה, אבל זה מכן. יאללה, בוא נראה מה יש פה. מה קורה פה? Door. No, it's a pitch. No, it's not. Push it. Push it. Do you think we'll have it? Come on. No, Steffi. She did
היא עשתה את זה. היא עשתה את זה. הוא נראה לי פה הולך להיות משהו רציני. מה זה השער הדפק הזה? מה זה השער הזה? אולי משהו עם הדבר הזה? צריך ללכת לשם? למה עליתי לפה? לא הבנתי למה עליתי לפה. הנה. Illusion hides the path to Valravn. Don't trust your eyes. Find another way to see the truth. איך? תאמין לי, לעיניים שלך תמציא דרך אחרת לראות את האמת. בסדר. מה זה אומר? מה, באמא שלך מה זה אומר? אולי השאר הבזויין הזה משהו? אולי פה משהו צריך לעלות? איך השאר אפשר לראות? משהו כזה? אה, הנה, השאר נפתח. שלא יסגר, הלו. It's funny. We all want to see behind the veil, don't we? טריק! Once we do, we mostly just close our eyes again and pretend what we saw was never really there. רונה, מה זה המקום הדפוק הזה עכשיו? וואלה. שהכל פה בלגן. הנה, החמורים באים. מי בא? נו, גבר, איפה אתה? אפשר ללכות לו? שלחוף? של כוח? יש לה כוח. שי, בוא נראה לי הולך להיות פה משהו קטלה. נראה לי הולך להיות פה קטלה קריצי. מה נסגר איתה? למה יש גופות בכל מקום? לא הבנתי, יש פה איזה מפלצת שאוכלת אותם, שעורקת אותם? מה קורה? מה? מי זה מישהו בא? הלאה, קטע. אוי, סונה. תראו אותו. They've surrounded you. She's not strong enough. Yes, Zona. Look what's it on again? Hurt, there's blood. No, crowd. I'm so sorry. Oh, lot of. לא טוב. נו. לא. זולה. טוב, את זה נראה בהמשך. בינתיים משחק נראה משובח. יאללה חבר'ה.